וואו, ג'ינג'י, אתה עם הכובע? מה אתם עומדים שם על החול המומים? זה הרוח או לא יודע? עכשיו זה סופי. מה סופי? תיברכו, אני לא אגיד שום. זה בגללי. ברור שזה בגללך. אני הרסתי הכל. רגע, על מי אנחנו מדברים? לא להתחבק בחול, זאת פסילה בשבילכם. לא לרוץ! וואו, עוד פעם הג'ינג'ית! בואו, תיזהרו על הגלים! לא לשבר אותם! אני אתפוס אתכם! אל תיקחו את כל הגלים, תשאירו קצת גם לנו, אה? וואלה, קחי איזה טריק! תתעודד, חביבי, החיים יפים. היי, וואו, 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 אסור לגלוש שם! מה אתה עושה? זה התפקיד שלי! וואו, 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 אסור לגלוש שם! הנה, אני אמרתי, לא אתה. אתה לא תוריד את החולצה! את מתקרבת ל... אני יודע, את מתקרבת לאבנים בזהירות. אתה רואה? אני יודע יותר טוב. אתה שם את החליפה! זאת ההצלה שלי! אני שם לפניך! לא אמרת לי איך קוראים לך! חוצפניקו, לא לצעוק על החוף. חוצפניקו. קוראים לה נעמי. מי היום מאמין? הייתי אומר יעל, אדווה. קוראים לה נעמי.